שלום, כאן יוליה אורי וברוכים הבאים לוידאו שלי. היום אני רוצה לספר לכם איך אפשר לטפל בתת מודע שלנו דרך כפות הרגליים. אבל לפני זה אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי מה זה תת מודע. כפי שאפשר להבין רק מהמילים, זה משהו שהוא לא מודע, משהו שהוא לא נמצא במודע שלנו. לכל אחד מאיתנו יש תת מודע ומודע. לכל אחד מאיתנו יש דברים שאנחנו מודעים, יודעים, רואים, דברים שהם מוחשים, ודברים שהם לא נראים לנו לעין. ולמרות שאנחנו לא רואים ולא מודעים לדברים שנמצאים שם, הם מאוד משפיעים עלינו, הם מאוד מפעילים אותנו בחיים שלנו. ולא סתם אני נמצאת היום בים, זה גם בשביל ההנאה שלי, אבל גם כדי להמחיש לכם את הרעיון של תת מודע. בים יש כמה שכבות. יש את המים העליונים, שברגע שהמים צלולים אז ממש אפשר לראות מה יש מתחת למים. ויש את השכבות העמוקות יותר, המים התחתונים, המים העמוקים, שאותם אנחנו לא יכולים לראות. וכך בדיוק גם עם כל העניין של המודע ותת מודע שלנו. כל מה שנמצא במודע אנחנו רואים, אנחנו יודעים, אנחנו יכולים לגעת בזה, זה משהו שהוא מאוד מוחשי לנו. וזה בדיוק השכבה העליונה של המים, של הים. ומה שנמצא במעמקים, באותה שכבה שאנחנו לא יודעים, לא רואים, ואין לנו מושג מה נמצא שם, אז זה בדיוק כמו השכבה התחתונה של הים. ועכשיו, איך אנחנו יכולים לגעת ולטפל בתת מודע שלנו? ועוד דרך כף הרגל. במקרה, הכינו אותי מראש, יש לי פה כף הרגל, ואני רוצה להראות לכם איפה נמצא אלמנט המים בכף הרגל. אלמנט המים הוא נמצא באזור של הגשר, של הקשת, שהוא נמצא בין הכרית של כף הרגל לעקב. זה האזור של הקשת, של הגשר, זה המקום שמייצג את אלמנט המים בכף הרגל שלנו. ושוב, כמו שבים, גם פה יש שתי שכבות. יש את המים העליונים ויש את המים התחתונים. וכרגע מה שמעניין אותנו בנושא של תת מודע, כפי שהסברתי קודם, זה המים התחתונים, זה אותם מים העמוקים שאנחנו לא רואים מה נמצא שם. אז המים התחתונים בכף הרגל נמצאים, אם אנחנו נחלק את האזור של הגשר לשניים, אז החלק התחתון מעל העקב, זה האזור של המים התחתונים. זה האזור שמקושר גם לתת המודע שלנו. אז כשאנחנו רוצים לעבוד על הדברים שהם נמצאים בתת מודע שלנו, בין היתר אנחנו נעבוד גם על האזור הזה של המים התחתונים בכף הרגל. אני מקווה שמהיום אתם תסתכלו על כפות הרגליים שלכם מזווית טיפה שונה, ותדעו שבאמצעות רפלקסולוגיה ניתן גם לעבור תהליך מעמיק שנוגע בדברים הכי פנימיים שלנו, ושנוגע מאוד מאוד עמוק לנפש שלנו. אבל יש גם דברים שאתם יכולים לעשות לבד ולעזור לעצמכם לבד, ובשביל זה אני יצרתי סדרת טיפים לעזרה עצמית דרך כף הרגל. אז כל מי שרוצה לעזור לעצמו דרך כף הרגל, במקרים מאוד נפוצים כמו כאבי ראש, כאבי גב, כאבים בבטן, בגרון, בצוואר, בכתפיים ועוד ועוד, מוזמן להירשם לסדרה הזאת. הלינק להרשמה מופיע ממש מתחת לסרטון. ולסיום הכנתי לכם הפתעה קטנה. אני רוצה להראות לכם תמונות מתערוכה שהייתי בה לפני כמה זמן, תערוכה שהביאו מפריז לירושלים, ושהייתה נקראת מעמקים. ובתערוכה הזאת היה אפשר לראות איזה חיים יש במעמקים של האוקיינוס. כי אנחנו מדברים כאן על התנאים של עומק מאוד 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 גדול, של חושך מוחלט, של טמפרטורה מאוד מאוד נמוכה ולחץ מאוד גדול. ועד אז המדענים חשבו שבמצבים כאלו, בתנאים כאלו, לא יכול להיות מצב שיהיו שם חיים. עד שירדו לעומק הזה וצילמו וראו וצילמו את היצורים שחיים שם. ועוד מעט תראו איזה מגוון עשיר של צבעים וצורות קיים שם. אז אני חושבת שזה יכולה להיות גם תזכורת מאוד מאוד טובה לכולנו
שזה שאנחנו לא רואים משהו, זה לא אומר שהוא לא קיים. אז תודה רבה שצפיתם בי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי, להתראות.